עד היום שהייתם יוצאים לקניות, הייתם רגילים לקנות לפי העין. הבעיה, שאתם קונים לפי העין, זה מוביל לסל קניות יקר יותר, לאוכל שמתקלקל ונזרק לפח, ולחוסר התייחסות לקלוריות וערכים תזונתיים. אז עם כל הכבוד לעין, עדיף שתקשיבו לשכל ותורידו את אפליקציית פידמי, האפליקציה החדשה שתעשה לכם סדר בקניות, ותעזור לכם להחליט מה לאכול. בעזרת פידמי תוכלו לחשב עלות ארוחה מדויקת בהתאם לצרכים האישיים שלכם. ברגע אחד, האפליקציה תוציא לי מתכונים בקריטריונים אלה, תסדר אותם ברשימת קניות. במידה וחלק מהמוצרים כבר נמצאים בבית, יהיה אפשר להסיר אותם בקלות. בפידמי גם תוכלו להתאים את התפריט על פי טעמכם האישי, על ידי סוג המטבח האהוב עליכם, על פי דרגת קושי הכנה ועוד מגוון הגדרות שונות. בנוסף, גם תוכלו להציב קריטריונים לסינון מתקדם. אם אתם בהיריון, צמחוניים, רגישים ללקטוז או כל דבר אחר, אנחנו נדאג להתאים תפריט במיוחד בשבילכם. אז הורידו את אפליקציית פידמי ותוכלו ליהנות מאוכל זול יותר, מגוון יותר וטעים יותר.